כן, צדוק? שקעתי. באמת? כן. אני אנסה לצאת, אם לא תחזרו. אוקיי, אני רוצה גם להליח לאורך, אני רק מראה אותו עוד שנייה. זה לא אמירון, זה להשניה, אני אנסה לצאת. אוקיי, צדוק סיסטה. The jeep is stuck, so we come rescue him after you, so we have a bit time. Your photo